אחד מאיתנו יש עכשיו טלפון בכיס, נכון? הטלפון הקטן הזה זה כמו איזה מחשב קטן. זה חזק פי 100 מהמחשב שהטיס בן אדם לירח. זה הרבה מאוד כוח של בן אדם אחד בכיס. אבל אם תסתכלו למעלה, תוכלו לראות שמעל כל אחד מאיתנו יש חרב גדולה שתלויה על חוט של שערה. זה חרב דמוקלס